אז בטח ראיתם לאחרונה ככה, אנחנו מתעסקים יותר עם כל עולם התוכן היהודי, וגם יש את החברותות עם נתי רך, אנחנו מעמיקים שם בתכנים יהודים, והרבה פעמים השיח שאני מייצרת מנקודת המבט החילונית דווקא, כדי להבין כחילונים קודם כל את הקושי שיש לנו להתקרב ליהדות, או אפילו להקשיב רגע ליהדות או ללמוד אותה, כי יש לנו הרבה מאוד רתיעה בגלל איך שלמדנו יהדות מכן בבית ספר יסודי וכל הרעיונות וכל הסיפורים שלימדו אותנו, והיום אנחנו מסתכלים על היהדות עדיין מעיניים קצת ילדותיות, ובעצם לא יכולים לראות את היהדות עצמה ואת מה שהתורה מדברת עליו. אז שווה להעמיק בזה, ונשאלה שאלה, מה זה בעצם אומר להיות חילוני יהודי, איך אפשר לשמור על חילוניות ועדיין להיות מחוברים ליהדות, והאם אפשר להיות יהודים גם אם לא מאמינים בסיפור של בריאת העולם בשישה ימים, או לא מאמינים לרעיון של עם נבחר, ואיך זה בדיוק משתלב. אז ככה אני אדבר קצת גם מתוך החוויה האישית שלי, וגם בכלל כן מהיהדות. אז כשאנחנו שואלים מה זה אומר להיות חילוני יהודי, אנחנו צריכים להבין מה זה קודם כל היהדות, מה היא אומרת. מה הרעיון שנמצא בבסיס התפיסה היהודית, ואני בכוונה לא אומרת אמונה, כי האמונה הרבה פעמים מתחברת לנו שוב לאמונה עיוורת ולהאמין בסיפורי התנך, וזה לא הרעיון, זה מה שנשאר לנו רשמים מכיתה ג'. אנחנו צריכים לקרוא את היהדות כפי שהיא, לקרוא את התורה כפי שהיא, ולשאול על מה התורה הזאת מדברת, מה התכלית שלה, מה התהליך שהיא מציעה, למה היא מכוונת אותנו. ואם אנחנו קוראים בתורה, ואני ממש ממליצה לכם, למי שעוד לא פתח את הטקסט הזה שוב, בעיניים בוגרות, לפתוח אותו רגע, ואולי אפילו לא להתחיל בבראשית. אפשר להתחיל כן, בספרים, אפילו בויקרא או בדברים, לקרוא שם קצת, ששם כבר נותנים חזק את האג'נדה היהודית, לא את כל הסיפורי בריאה וכל ההתחלות, שאולי קצת קשות לנו עדיין לעיכול, על מה היהדות בעצם מדברת, לאן היא שואפת, ואז אנחנו רואים שהיא בסך הכל שואפת לחיות חיים של טוב, לחיות חיים של צדק, לחיות חיים חברתיים מקיימים, להיות באלימה עם חוקי הטבע, להתפתח כבני אדם תבוניים בעולם הזה, זה הכל, זה השיח של היהדות עם האלוהות, זה לא עניין של איזושהי אמונה עיוורת, זה עניין של בואו תלמדו רגע מה החוקים שמפעילים את העולם הזה, שאליהם העולם כפוף, ואם תפעלו באלימה לחוקים האלה, אתם תראו שפע רב מגיע, כי זה החוקים שמקיימים, ואם תפעלו בניגוד לחוקים האלה, אתם תראו את השפע שלכם נפגע, כי זה, כן, זה בהתאם לחוקים, זה מה שקורה, אתם לא מקיימים את החיים, אז החיים נפגעים. אז היהדות בסך הכל אומרת, בואו נלמד אתכם מה הטבע של החיים ואיך לפעול בהתאם לטבע הזה. עכשיו, על מה זה מתבסס? מתבסס על הרצון שלנו כבני אדם שיהיה טוב. עכשיו, האם יש פה מישהו שלא רוצה שיהיה טוב? האם יש פה מישהו שלא רוצה שהחיים יתמחו? האם יש פה מישהו שרוצה שהחיים דווקא ילכו ויפגעו ויהיו דרדלה? אין, ברור לנו שלא. אז אני טוענת שמעצם העובדה שכולנו רוצים טוב, שכולנו רוצים את השפע של החיים, בלתי נמנע לנו כבר להיות יהודים. אין, כבר להיות מחוברים ליהדות. כי זה מה שהיהדות רוצה. היא בסך הכל רוצה ללמד את הדרך להשיג את הטוב הזה, להיות באלימה עם החוקים של החיים. אז באיזשהו אופן, כולנו כבר יהודים, אנחנו מחוברים ליהדות במקום הזה, בשאיפה שלנו, לרצות לחיות חיים של צדק ושלום וטוב ושלווה. אנחנו כבר יהודים בזה, בין אם אנחנו מחזיקים את עצמנו כיהודים או לא, בין אם אנחנו מאמינים בסיפורי הבריאה או לא, אנחנו כבר כולנו יהודים בשאיפה שלנו. אז זה דבר אחד שצריך להבין. ואז מה עוד היהדות מדברת אליו? היא אומרת, איך תדעו? איך תדעו את החוקים של החיים? איך תדעו להתכוונן אליהם כל הזמן ולא ללכת לאיבוד בתוך בליל הרעיונות שלכם?
אתם יודעים מה היא מציעה שמה? היא אומרת, תדעו את אלוהים, תדעו שאלוהים הוא אחד, תדעו שהוא היחיד שיש, או זה הדבר היחיד שיש, ואל תעשו שום פסל ושום מסכה, ואל תלכו אחרי שום רעיונות שווא אחרים שיהיו לכם. מה זה בסך הכל בא להגיד לנו? בא להגיד, ההכרה שלכם תייצר אינסוף רעיונות, וכל הרעיונות האלה הם תמיד יהיו רעיונות של ההכרה ששונים מהמציאות עצמה. אז אם אתם רוצים לפעול בהתאם לחיים, אתם צריכים להיות מסוגלים לראות את החיים, ובשביל לראות את החיים אתם צריכים להיות מסוגלים לעבור מעבר לרעיונות של ההכרה שלכם. ואז מה היהדות אומרת לנו? פשוט תלמדו להחזיק את זה כל הזמן, או להיות בוויתור הזה כל הזמן, בוויתור של כל רעיון וכל תפיסה שיש לכם על הטבע של הדברים, בעצם לוותר על כל רעיון וכל תפיסה שיש לנו על האלוהות, לוותר על זה, לוותר, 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 כדי שבסופו של דבר נהיה בראייה בהירה של הטבע של החיים עצמם. התפיסה הבהירה הזאת של הטבע של החיים עצמם, זאת התפיסה של האלוהות. זה לא איזה אלוהים עכשיו שיושב על איזה כיסא. האלוהים הזה הוא רעיון בהכרה שלנו. הוא לא התפיסה של האלוהות. התפיסה של האלוהות שהיוגה אומרת לנו, שהיהדות אומרת לנו, זה ותרו, אל תלכו שולל אחרי רעיונות של הכרה, תישארו כל הזמן בהכרה ריקה ואתם תראו את החיים. ואם תראו את החיים, זה בעצם, אתם תראו את האלוהות, אתם תראו את האלוהות, אתם תדעו את החוקים ואת המשפטים ואת הדברים שיובילו אתכם לכל השפע של החיים. זה הכל. ואתם תהיו בעצמכם כאלוהים, אתם תהיו במקום הזה שהולך ומשרת את החיים ולא במקום של ההכרה האנוכית עם כל הרעיונות שלה, של הנפרדות והנבדלות. גם מהבחינה הזאת כולנו כבר יהודים. למה? כי דווקא בזכות זה שאנחנו עושים את התהליך של היוגה, אנחנו עושים את אותו תהליך שהיהדות מציעה לנו, אין של ללכת ולראות ישירות את הדברים ולא את הרעיונות של ההכרה שלנו. אז הנתי, היוגה כאילו עשה לנו את הדרך של היהדות בצורה מאוד פשוטה, ואולי במושגים שהיה לנו יותר קל לפגוש בתור התחלה, כי מול היהדות היה לנו הרבה רשמים שהפריעו לנו לראות על מה היהדות באמת מדברת. אבל אם אנחנו חוזרים וקוראים בתורה מעיניים בוגרות של היום, אנחנו נראה בדיוק את זה. אנחנו נראה שהיא מדברת איתנו על התפיסה הזאת של הרצון לחיות חיים טובים או הרצון לחיות בטוב, ושהיכולת הזאת מגיעה מתוך זה שאנחנו לא נהיה בתוך הרשמים של ההכרה, אלא נכיר את האלוהות, באמת את מה שיש, את התפיסה ישירה, לא דרך הרעיונות של ההכרה שלנו. אז אם אני אחזור לשאלה, מה זה אומר להיות חילוני יהודי? זה לא אומר עכשיו לשים כיפה, וזה לא אומר עכשיו לעשות קידוש בשבת, וזה לא אומר הרבה מאוד דברים שאנחנו מבלבלים עם יהדות. זה אומר להיות מחוברים לרצון שלנו לחיים של שלווה וטוב ונועם ושפע, ולהיות מחוברים לחיים עצמם ישירות ולא לרעיונות של ההכרה שלנו. ואז מתוך זה אנחנו יכולים להתחיל להסתכל על כל הדברים הנוספים שמופיעים בתורה. לדוגמה, ניקח את עשרת הדיברות. אז כל הדיברות הראשונות מכינות את ההכרה שלנו, אומרות אל תראו אלוהים הוא אחד, כן? לא הרעיונות שיש לכם עליו, אל תעשו פסל ומסיכה, כל הזמן, קודם כל מכינה אותנו לדבר הזה, ואז יכולה להגיד לנו דברים כמו, תשמרו את יום השבת לקודשו. עכשיו, אנחנו כבר לא רואים את זה כאיזשהו חוק סתמי שנאמר לנו, אנחנו יכולים לראות את זה בקשר לחיים, ומה זה בסך הכל אומר לנו? אומר לנו, לכל הדברים, כן, כל הדברים יש להם סוף, וכל הדברים צריכים גם מנוחה, ולכן גם אתם, אם אתם רוצים לחיות בצורה טובה, תאפשרו את המנוחה, תקדשו את השבת, תקדשו גם את המנוחה, לא רק את הפעילות. זה מזכיר לנו שהחיים הם גם פעילות וגם מנוחה, זה מזכיר לנו את הטבע של הדברים. אז לקדש את השבת, כמו שרשום בתורה, זה לא בהכרח לא לנסוע בשבת, זה כבר ההלכה. שם כל אחד יכול, כן, אפשר ללכת אחרי ההלכה היהודית המסורתית, או להגיד אנחנו נצמדים לכתב עצמו,
לקדש את השבת. מה זה אומר? אני צריכה לעשות אותו אחרת מכל אותה, את השבת אחרת מכל השבוע שלי. זה אומר שאם כל השבוע שלי עבדתי, פה אני לא עושה שום מלאכה. זה מה שכתוב. אז אני צריכה לראות מה המלאכות ומה לא מלאכות, ולקדש את היום הזה כדי להזכיר לנו, כן, שהחיים הם לא רק פעולה, הם גם האי פעולה. וגם היוגה תדבר על זה, בדיוק אותו דבר, פעולה ואי פעולה. אנחנו צריכים את שני הדברים האלה. ואז נורא קל לנו להיות יהודים. אי, כי זה בסך הכל מרקי. אז את יום השבת הזה אנחנו מקדישים לאי פעולה, ללא לעשות מלאכה. איך זה בא לידי ביטוי בחיים שלנו? זה כבר כל אחד שמה יכול לייצר את ההלכה שלו. אבל עדיין המשמעות של השבת, המהות של השבת נשארת. דבר נוסף שרשום שם, כבד את אביך ואת אמך. מה זה? האם זה סתם חוק שמישהו המציא? או אולי זה לראות את החיים בבהירות ולהגיד, אין לנו קיום בלי ההורים שהביאו אותנו לידי קיום. אז אם אנחנו רוצים לתמוך בקיום שלנו, אנחנו תומכים במה שמקיים אותנו. אז אנחנו תומכים ומכבדים את ההורים שלנו. תומכים, כן, מכבדים את המקורות שלנו, את המקור שממנו באנו. זה נשמע לכם מוכר? אז זה דרמה. צריך להגיד, בואו נקיים את מה שמקיים אותנו. זה אותו חוק בדיוק. מאיפה הוא בא? לא המצאה של ההכרה. זה מתוך החיים עצמם, מעצם העובדה שאף אחד מאיתנו לא מתקיים פה בעולם בלי זוג הורים. זה הכל. ולכן כבד את אביך ואת אמך, כבד את מה שמקיים אותך, את מה שהביא אותך לידי קיום. למה? זה מה שיביא שפע. זה מה שיתמוך בקיום. אם תצא נגד, אתה תראה שאתה פוגע בקיום שלך. וככה זה ממשיך, כן, לכל הלא תרצח ולא זה, בסך הכל דברים שמאפשרים לנו להתקיים בהלימה עם החיים ולתמוך בחיים ולא לפגוע בהם. אז בתורה יש דברים נוספים, לא רק עשרת הדיברות, אנחנו יכולים למשל לדבר על חג הפסח. מה יש שם? לספר את הסיפור של יציאת מצרים, והגדת לבנך. מה הרעיון פה, והגדת לבנך? בסך הכל אומר, בוא תוודא שאתה ממשיך להעביר ידע נכון לדורות הבאים, שיש לך אחריות כמי שיצר דור הבא להעביר אליו את הידע. למה לעשות לו חיים קשים שהוא צריך ללמוד הכל מאפס, שהוא צריך ללכת לאיבוד ואז, כן, לסבול ואז להתעורר יום אחד אולי או אולי לא להתעורר. בוא תראה שאתה כבר מראש מקנה לו את כל הידע, מעביר לו את התורה, מספר לו את הסיפור של מה זה להיות אדם ש... יצא מעבדות וקיבל את התורה, קיבל את הראייה הבהירה של החיים ויכול לפעול בהתאם להם ואת הדרך הזאת לטוב ולצדק ולשפע. זה הכל. אז שוב, אז אנחנו יכולים להגיד, כן, כשאנחנו חילונים ומפחדים מהיהדות, אנחנו נגיד, כן, זה סתם, זה חג, זה סתם מסורת, אבל זה לא סתם מסורת. יש פה היגיון מאחורי זה, שאם לך יש צאצא, אתה צריך להעביר אליו את התורה, אתה צריך ללמד אותו על איזה יסודות החיים בנויים, ואיך לחיות בצורה טובה בתוכם, ומי הוא ומה הוא, ולא סתם שילך לאיבוד בחיים שלו. אז כזו היא היהדות, וכחילונים אנחנו יכולים לקחת את זה לתוך החיים שלנו, ואנחנו נגלה שאנחנו יהודים כבר באופן טבעי, שבאופן טבעי יש לנו רצון ללכת אל הטוב ואל הצדק, ובאופן טבעי יש לנו את הרצון לראות את החיים כפי שהם, ולא את בליל רעיונות של ההכרה שלנו, ובאופן טבעי אנחנו רוצים להיות מסוגלים לפעול בתוכם בצורה טובה. אז אנחנו כולנו יהודים. ואז, בתוך השאלה הזאת שנשאלה, הייתה גם שאלה, אבל מה אם אנחנו לא מאמינים בסיפור של בריאת העולם? מה אם אנחנו לא מאמינים שאנחנו העם הנבחר? אז קודם כל אנחנו צריכים להבין, זה לא הבסיס של היהדות. זה סיפורים על הבריאה שתכף אנחנו נבין את המהות שלהם, וסיפור על העם, אבל זה לא בבסיס של היהדות. בבסיס של היהדות זה התפיסה הישירה של האלוהות, לא דרך ההכרה שלנו, כלומר להבין את ההבדל בין הרעיונות של ההכרה לבין הדברים כפי שהם, זה בבסיס של היהדות, וההליכה אחרי הרצון הזה לטוב, אחרי הרצון הזה להתקיים, זה בבסיס של היהדות. למה יש את סיפור הבריאה? ודבר נוסף שהיהדות עושה או שהשתמר בספר הזה, זה תפיסה של ההתחלה, של כמה שאפשר להגיע מוקדם בזיכרון האנושי, ולכן יש שם גם את הסיפור של גן עדן, ואכילת עץ הדעת, ובעצם הירידה
אל תוך העולם או התחלה של חיים מודעים. סך הכל, בא, תחשבו שכבר אלפי שנים, כן, האדם ניסה להסביר מה זו המודעות, מאיפה היא הגיעה, מה מבדיל אותנו מחיות, כן, למה לאדם יש את התבונה שאין לחיות שלהבדיל בין טוב ורע, מאיפה זה הגיע. אז זאת הייתה הדרך שלהם לספר את זה, כן, היה קרה איזשהו אירוע שבעקבות האירוע הזה נהיינו שונים מחיות. חיות לא מתלבשות, אנחנו כן. חיות לא סובלות, כן, את הסבל הזה של החיים ושל העבודה הקשה ולא עובדות את האדמה, אנחנו כן. זה בסך הכל היה הדרך האנושית לספר את הסיפור של ההתחלה של המודעות ואת ההבדל בין חיות לאדם, כן, מה מייחד את האדם, אז זה הסיפור ההוא. ובעצם הסיפור של הבריאה, איך אדם בסך הכל אומר, אותו רעיון, אנשים מסתכלים על העולם ואומרים, בעצם מה היה פה, איך, מאיפה כל הדבר הזה הגיע? אז אומרים, היה איזושהי סיבה של סיבות, נקרא לזה אלוהים, עילת העילות, סיבת הסיבות, ההתחלה, המקור לכל הדברים, ואז מהמקור הזה התפתחו דברים, ותראו איזה יפה זה, כי מה יש בסיפור של הבריאה? קודם כל, הבחנה בין חומר ללא חומר. אין, לפני זה הכל בליל, ואז שמיים וארץ, חומר ולא חומר, קודם כל. ואחר כך בתוך הארץ, אין, מה היה שם? בסך הכל התפתחות של כל התנאים של הבריאה. אז זה מתחיל כן, מקודם כל צריך אדמה, ואחר כך צריך למקבים של מים, ואחר כך בתוך המים יכולים להתפתח, כן, כל מיני חיות, וצריכה, ומתפתחת צמחייה, ואז בעלי חיים מורכבים יותר. בסך הכל סיפור אבולוציה, מראייה של הכרה אנושית שלפני 3,000 שנה, 4,000 שנה, זה הכל. זאת הייתה הדרך שלהם לתאר את הבריאה, דרך לא לגמרי לא מדויקת. מלהגיד, חייב להיות איזשהו מקור, ויש התפתחות הגיונית. אין, לא יכול להיות שקודם התפתח אדם ורק אחר כך התפתחו המים והאדמה. למה? כי האדם עומד על האדמה, והאדם ניזון מהמים ומצמחים. אז כנראה קודם הייתה אדמה ומרחב, ורק אחר כך בתוך האדמה והמרחב יכלו להופיע צורות. זה בסך הכל כאילו המדע הראשון, הדרך המדעית הראשונה להסתכל על איך נוצרו הדברים. אז זה לא עניין של להאמין בסיפורי הבריאה, זה להבין איך תיעדו אז או איך תפסו אז את הבריאה. ומה מיוחד בהקשר הזה ליהדות? כי היהדות תיעדה את זה, כתבה את זה, כתבה את התפיסה. זה כמו שהיום אני אקרא ספר מדע, ומה הספר הזה? הוא בסך הכל מתעד את התפיסה המדעית של התקופה הנוכחית. אותו דבר, החלק הזה ההתחלה בסך הכל מתעד את התפיסה המדעית של ששאלו איך אנחנו כאן, למה אנחנו מודעים, מאיפה כל זה הגיע, זאת הייתה התפיסה. ולא כזאת שגויה, כן? לא כזאת שגויה, לדעת את המודעות, שזה ההבדל בינינו לבין החיות, לדעת את הצורך בלברוא דברים בהדרגה, ולא הכל בבת אחת. ומה הרעיון פה של השבת, למה 6 ימים ויום אחד לא? כדי להגיד, יש סוף לדברים. יש סוף. הדברים שנבראו הם סופיים, יש להם צורה ומסביבם יש חלל ריק, יש מנוחה, יש מקום כזה. ואז כל הסיפור הזה של הבריאה מקבל כל כך הרבה משמעות. יש, הדברים נבראו, קיבלו את הצורה הסופית שלהם, והצורה הסופית הזאת התאפשרה בזכות המנוחה, בזכות העובדה שמסביב הם לא קיימים. רוצים לשמר את זה, את התפיסה הזאת? תשמרו שבת. אתם תראו שהחיים שלכם נשארים בהלימה לחוקים הטבעיים של איך דברים מתקיימים. אז זה לא עניין של להאמין בסיפורי הבריאה, זה להבין אותם, למה הם מסופרים בצורה כזאת. וזה, כן, לא האמונה הזאת, זה מה שיעשה אותנו יותר או פחות יהודים. דבר נוסף שנשאלה בשאלה, מה לגבי העניין הזה של העם הנבחר? וכחילונים יש לנו בעיה גדולה עם הרעיון הזה, אני אישית יכולה להגיד, הייתה לי בעיה גדולה מאוד עם העניין הזה של עם נבחר, לא הבנתי אותו, לא הבנתי מה הקטע של עם סגולה להגיד שאנחנו יותר טובים מאחרים,
אבל זה רק בגלל התפיסה החילונית השגויה שלנו, של לחשוב שעם סגולה זה אומר להגיד יותר טובים מאחרים, או עם הנבחר להגיד יותר טובים מאחרים. לא זה הרעיון. הרעיון זה להגיד, העם הזה נבחר להחזיק איזשהו ידע, לשמר את הידע, זה הכל, לקח על עצמו משימה. איזה ידע לשמר? ידע עתיק, ידע קדום, על המקור של המודעות, על הבריאה של העולם, על לראות את הדברים בבהירות, כן? לא להתבלבל להכרה, תחשבו עד כמה זה חשוב לנו להיום, כי לאיזה כיוון האנושות הולכת? האם היא הולכת לכיוון של יותר לראות את הדברים בבהירות, את האמת כפי שהיא, או האם היא הולכת יותר לכיוון של לבלבל רעיונות, כאילו הם אמת? לאיזה כיוון האנושות הולכת? היא הולכת לכיוון של להגיד, כל מה שאני חושב זאת האמת. יש את המושג המטופש הזה של אמת סובייקטיבית. זה לא יכול להיות, אין אמת וסובייקטיבי לא הולך ביחד. אמת זה בדיוק משהו הוא לא סובייקטיבי, כל מה שסובייקטיבי הוא בהכרח לא אמת. אין? אז האנושות הולכת, המציאה את הרעיון של אמת סובייקטיבית, ואז אנחנו יכולים לשמוע אנשים אומרים, זאת האמת שלי וזאת האמת שלך. אם זאת דעה שלי ודעה שלך. אין קשר לאמת ברגע שיש הבדל ביני לבינך בהקשר הזה. אז מה באו היהודים, היהדות להגיד? בסך הכל, באנו לקחת את האחריות להזכיר לאנושות לא להתבלבל על ידי הרעיונות של ההכרה שלהם. להזכיר להם כל הזמן שהאמת היא אחת והיא לא תלויה במה אנחנו חושבים ומאיפה באנו ומה אנחנו עושים. היא מה שאנחנו כפופים לה. היא קראה לאמת הזאת אלוהים. זה הכל. אין, זאת המילה שהשתמשו בה בשביל להגיד משהו שהוא לא יציר ההכרה האנושית. למה? כי כבר אז הם ידעו שאנחנו הולכים להתבלבל כל כך. אז אנחנו עם נבחר לא כי אנחנו מיוחדים ויותר טובים מכולם, אנחנו עם נבחר כי נבחרנו להחזיק את הידע הזה, ולא לתת לו ללכת לאיבוד, גם כשכולם יגידו לנו, לא, תלכו אחרי רעיונות אחרים. ואז תראו כמה זה מעניין, כי מה היהודים אף פעם לא הסכימו לעשות, ולמה באו להם כל כך הרבה רעות? הם לא הסכימו ללכת עם רעיונות של הכרה. הם לא הסכימו, נגיד, כל הסיפור של פורים, ככה זה סיפור מאוחר יחסית בתוך ההיסטוריה היהודית. למה? כי מרדכי היהודי לא הסכים להשתחוות לאמן. כן? כי אמר, לא, לא אתה המלך. המלך הוא אחד, האמת היא אחת. לא אתה תגיד לי מה הדברים. ובשביל האמונה הזאת, כן, או ההתעקשות על להחזיק את זה, לא ללכת שולל אחרי שום רעיון, הסתכנו בהשמדה. והיהודים מוכנים להסתכן שוב ושוב בהשמדה, רק בשביל לא לאבד את הקשר הזה עם החיים בצורה ישירה, ולא ללכת אחרי רעיונות של ההכרה. אז העם הנבחר הוא עם שלקח על עצמו תפקיד להישאר. עכשיו, למה, איך אנחנו יודעים שהתפקיד הזה שאנחנו מתמידים בו? כי אנחנו מתמידים בו כבר 4,000 שנה. כי אנחנו מרזיקים את אותם רעיונות ומעבירים מאב לבן את אותם רעיונות ומזכירים כל הזמן לא ללכת שולל ומבצעים את התפקיד הזה בהתמדה לאורך כל הדורות גם כשמנסים להגיד לנו תפסיקו או בואו תהיו כמו כולם. זה הכל, זה מה שהיהדות עושה. אז עכשיו, האם אנחנו מחויבים להיות יהודים? האם אנחנו מחויבים לסיפור הזה? אני מסתכלת על זה, אני אומרת, מכיוון שאנחנו דוברים את אותה שפה, ויש לנו את היכולת היום, אלפי שנים אחרי, לקרוא את הטקסט הזה שמשמר את כל הזיכרון ואת כל ההנחיות האלה, לקרוא בשפת המקור שלו, יש לנו את הזכות לחזור כל הזמן לקשר הישיר עם האלוהות או עם החיים עצמם, ולא ללכת שולל אחרי הרעיונות שלנו. ויש לנו את הזכות לקחת בעצמנו את התפקיד הזה. אין, לבחור לקחת את התפקיד הזה, כל אחד בחיים שלו, בזכות זה שאנחנו יהודים, בזכות זה שאנחנו נולדנו מדברים את השפה הזאת. כי יכלנו כבר להיוולד, ולא, שלא יהיה לנו קשר לדבר הזה, ולא להיות מסוגלים לקרוא אותו, ולא להיות מסוגלים להיזכר, או להבין את מה שכתוב בו. יכלנו להיוולד בצורה כזאת, אבל נולדנו דוברי השפה הזאת, ולא סתם היהדות שמה כל כך הרבה משקל לשפה, לאותיות. האותיות הן קודש. השפה, המילה היא קודש. למה?
כי היא זאת שיכולה להעביר את הזיכרון, היא זאת שיכולה להעביר את הסיפור, היא זאת שיכולה לתת את ההנחיה, בגלל זה היא מקודשת. אז אני אומרת, כחילונים, אנחנו לא צריכים לקחת את כל המצוות של ההלכה, שזה באות הרבה אחרי, כדי כן, לעזור לאנשים בדרך, אנחנו יכולים כחילונים לקחת את את היהדות הישירה, כן? לא את כל לא לשנות את כל ערך החיים שלנו, לא צריך, אבל כן להבין שיש לנו את הזכות בסך הכל בחיים שלנו להמשיך את הזיכרון הזה, להמשיך לשמור את הזיכרון טהור לפני שהוא נצבע בכל כך הרבה צורות וצבעים ועניינים כאלה. אז זה מבחינתי להיות חילונית יהודית, כן? זה להגיד אני פועלת אל הטוב, לא רק שלי, לא רק של העם שלי, פועלת של הטוב של כל באדם, ואולי כן שווה פה גם להזכיר, העם הנבחר, העם הסגולה, לא עבור עצמו, לא כדי שהוא יהיה לו מגניב וכיף והוא יהיה יותר טוב, עם נבחר, עם סגולה, להחזיק זיכרון עבור כל העמים, להחזיק להם את הקשר, עבור את הקשר הישיר עם החיים, עבור כל העמים, לא רק עבורנו, כלומר, המשימה כעם נבחר היא משימה לא אנוכית, מראש, בגלל זה היא משימה אלוהית, לא אנוכית, כי יכולנו להגיד, כעם אנחנו דואגים רק לעצמנו, לא, דואגים לראייה הבהירה של כל האנשים, של כל העמים. אז כחילונים אנחנו יכולים להגיד, כן, למה לא להתחבר למשימה כזאת שהיא לא אנוכית, למה לא לפעול בחיים שלנו, להמשיך לקיים את זה, ואיך אנחנו עושים את זה? על ידי זה שאנחנו משאירים את התפיסה שלנו, של האלוהות ריקה מרעיונות ורשמים ופסלים ומסכות, דובקים ברצון שלנו לטוב ולצדק, מסתכלים ישירות על החיים כדי להבין איך לפעול בתוכם, נעזרים בתורה שכבר כתבה את הכל, איך לחיות בצורה טובה, ודואגים להנחיל את זה הלאה. וכמה שאנחנו נעשה יותר את התפקיד הזה, כל אחד לעצמו וכולנו כעם, כך מובטח שיהיה יותר טוב. כי לאן זה מכוון כל הדברים? לא ללכת ולהתרחק ממקור החיים, להפך. ללכת ולהתקרב למקור החיים, לא כדי להיות יותר אנוכיים ויותר עבור עצמנו, להפך, להיות יותר בשירות ויותר מקיימים. אז ההצלחה מובטחת אם רק נלך בדרך היהודית כפי שהיא, כן? ולא ברעיונות שיש לנו לגבי זה כחילונים, כן? שכמה זה מפחיד, או לדבוק בצורות במקום במהות. כל מי שילך בפנימיות הזאת של התורה, במה שהיא באמת מציעה, אנחנו נראה שבהכרח החיים שלנו והחיים של העולם כולו מתקדמים למקום יותר טוב, ושואבים את החיות שלהם מהמקור ולא מההמצאות של ההכרה המטורללת הזאת. אבל הרצון הזה לחיות בטוב ובנועם משותף לכל בני אדם, נכון? בגלל זה בדיוק היהדות באה לשרת אותו, כן? אבל איך נחיה בנועם? וזה לא אם נלך אחרי הרעיונות של ההכרה שלנו, אם נראה את החיים בבהירות ונלמד מה החוקיות שלהם ואיך להתקיים ואיך לפעול בתוכם, אז יהיה טוב ונעים לכל בני אדם. וזה היופי שהיהדות היא לא אנוכית. וואו גלית, זה מרגש ממש איך שאת מסבירה דברים שכל החיים לימדו אותי לקחת אותם כאויב, נכון. ובשבילי הגילוי הזה הוא היה גילוי מדהים, כי אני גם חייתי חיים שלמים בגלל החינוך החילוני הזה שקיבלנו, כאילו היהדות זה איזה סיפור המצאה לא קשור, שבאמת צריך להאמין בכל מיני סיפורי בריאה לא קשורים, או באיזשהו אלוהים שיושב על איזה כיסא, אבל זה תפיסה של ילדים בכיתה ג' ומה שלימדו אותנו, ובשביל זה יש לנו היום את הזכות, את הזכות הגדולה, לבוא ולקרוא ישירות בטקסט, ובגלל זה אני ממליצה, אנחנו אפילו לא צריכים פרשנויות, תלכו רגע ותפגשו את הטקסט עצמו, ואם קשה להתחיל מבראשית, אל תתחילו בבראשית, תחילו בויקרא, או במדבר, או כן, מאחרי יציאת מצרים, אתם תראו מה בסך הכל עובר שם, לאורך כל מהרגע של מתן תורה והלאה, בסך הכל הנחיות איך לחיות בצדק ובמשפט, איך לדאוג לגר, איך לדאוג לאלמנה, איך לוודא שיש שפע לכולם, איך לכונן משפט צדק, איך כל כך הרבה דברים שהם רק מכוונים לחברה בריאה וטובה. ואם כולנו, אם אנחנו היום במצב שאנחנו אומרים, אנחנו לא יודעים מה לפעול, איך לעשות, יש כל כך הרבה חילוקי דעות, אם רק היינו חוזרים שנייה לזהות היהודית המשותפת שלנו, היינו רואים ששם כבר יש לנו בסיס מוסרי כל כך חזק, והנחיות כל כך מדויקות, וגם יכולת לעבור מעבר לאנוכיות שלנו, למשהו רחב יותר, היה לנו את התשובות לאיך לפעול היום בסיטואציה שאנחנו נמצאים בה,
בקשיים שאנחנו נמצאים בה, גם החברה שלנו וגם מול חברות אחרות. אז אנחנו צריכים לעשות את התיקון הזה, והתיקון, תיקון שלנו כחילונים. תיקון שלנו כחילונים, זאת האחריות שלנו לעכשיו. מישהו כבר דתי וזה, מה שאני אומרת הוא לא רלוונטי כמעט בכלל. אין, אולי, כן, לחלק שאולי נצמדו רק למצוות ושכחו, אבל רוב הדתיים יודעים בדיוק מה זה התורה ולאן היא לוקחת. אנחנו כחילונים צריכים שם תיקון גדול, אבל אין לנו בעיה, דווקא תקופה כזאת מזמינה אותנו לעשות את זה ביתר התלהבות, אז מקווה שביחד גם נמשיך לעשות את זה. אז זה לגבי יוגה ויהדות, או בעצם איך אנחנו כחילונים פוגשים את היהדות.